אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף, בכל דמעה שעוד תרד יגיע צחוק. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה, זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בצל. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. חמוד שלי, ילד שאני אוהבת, בשעה טובה, בהצלחה, לגיוס. מקווה שיהיה לך שירות משמעותי, שתצליח, שתחזור אלינו בריא, לשלם ברמה חבריך, ושעשה בדרך בעזרת השם, בגופך ובנפשך. אוהבת אותך הכי בעולם, דורית, המורה של כיתה א', שזוכרת אותך עוד מהבטן שלה. אמן. מצטרף לברכות, נורא יקר, בהצלחה. ובעזרת השם, תחזור בריא ושלם, שמור על עצמך, זה הכי חשוב, ושמור על עם ישראל, בעזרת השם, הרבה הצלחה בהכל. אמן. נאורי היקר, קיבלתי אותך אליי בכיתה ז', ילד ביישן, שקט, מופנם, עם עיניים כחולות כאלה עמוקות, וחיוך כובש, ביישני, נחמד. ככל שעבר הזמן הבנתי שקיבלתי אוצר ליד, יעלום שלא צריך הרבה ללטש, הוא כבר מלוטש, צריך רק לא להרוס לו בדרך. זכיתי בך 2 בכלל כמחזור, הייתם מחזור שאני תמיד מתרפק על העבר, אני תמיד נזכר בכם, אבל זה בזכות פרטים, ואתה אחד הפרטים הכי חשובים, הכי נוצצים שהיו שם. אני מאחל לך בהצלחה בגיוס,
אתה תעשה חיל, אתה תהיה חייל לתפארת, אתה תהיה אזרח לתפארת, תהיה אבא לתפארת וסבא לתפארת. יודע לזהות מה עבר לי בין הידיים. שיהיה לך הרבה בהצלחה, אני אוהב אותך מאוד. עטיה היקר, רציתי לברך אותך לקראת הגיוס, בעזרת השם. יש משפט מפורסם של ויקטור פרנקל, שאומר שמי שיש לו איזה למה שלמענו יחיה, יוכל להתמודד עם כמעט כל איך. אז אני רציתי לברך אותך, אחרי שככה בנית לעצמך בתקופה ארוכה את הלמה שלך, את המשמעות של הדברים, למה אתה מתגייס, למען מה אתה מתגייס, מה המשמעות של עם ישראל, מה המשמעות של המלחמה בישראל, ועכשיו אתה יוצא לדרך. אז רציתי לברך אותך שאת הלמה הזה אתה תצליח לתחזק, כי הלמה הזה לפעמים נשכח, והלמה הזה לפעמים מפאת החיים, ואתה מתגלגלים עם החיים, אתה לא מחזיק את זה בראש. אז אני מברך אותך שתצליח להחזיק את זה בראש, ושתמשיך לעמול על זה, על ידי קביעת עיתים לתורה, על ידי ישיבה ביחד עם חברים, ולדון בדברים ולעמול בדברים, כי בסוף זה מה שמחזיק אותנו בצבא ובחיים בכלל, שיש לנו את הלמה הגדול הזה שאנחנו הולכים לאורו. אז שיהיה לך בשורות טובות ובהצלחה גדולה, ואוהב אותך מאוד. להתראות, בהצלחה. נאורי היקר, מזל טוב לקראת גיוסך, כל כך שמח בזה. זו מצווה אולי הכי גדולה בתורה, של מר וירשתם אותה. זו מצווה שונה מכל המצוות. כל המצוות הן מצוות פרטיות. אדם צריך להניח תפילין, ליטול ידיים, לכבד את ההורים, מצוות אמונה, ומצוות של בן אדם לעצמו. בן אדם לזולת, אבל זה מצווה בן אדם לעמו, מצווה הכי גדולה. לכן כל אחד שיוצא לצבא, אני תמיד חושש עם זה, אני תמיד מסביר לו את המעלה, את הגודל. אצלך אני לא חושש, נאורי. כי מגיל צעיר שהגעת בכיתה ט' תמיד ראיתי שיש לך את זה ב-DNA. אתה לא אדם פרטי, אתה לא אדם אנוכי, אלא אתה אדם כללי. יש לך ב-DNA את ראיית הכלל, יש לך ב-DNA את האהבה שרואה את המשפחה שלך, רואה את הכיתה שלך, רואה את הישיבה, רואה את עם ישראל. השם יברך אותך וישמור עליך, יברך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. לך תקדש את שם השם בעולם, מקום גדול להתגדל בו, יקדש את השם, אתה יוצא החוצה, לכו בנים שימו לי, אז יראת השם עליו אתכם. לא שנמצאים במכינה בנוקדים, לא בתוך הישיבה פה בטבריה, זה לספוג. אבל אחרי זה לצאת החוצה, לכו בנים, שם זה יראת השם עליו אתכם, סומך עליך, אוהב אותך, מתגעגע אליך, מאחל לך כל הצלחה שבעולם.